גלי האור. אוספים את האור הפנימי שלנו ומפזרים לכל העולמות. אוספים מכל העולמות ושוטפים את האור עם האור שלנו. עקב 45 מעלות, כף יד מול כף יד, נושפים על היד, אוספים את האור ושוטפים את הגוף. צעד שני, מחליפים, נושפים על היד, אוספים את האור ושוטפים את הגוף. להחליף. עקבים בעונות, מגדילים את הפרסום, יד אחד על הבטן, ומפזרים את האור, ענן גדול כלפי חוץ. מחליף זה. שתי ידיים לאותו כיוון. להחליף. עקבים בעונות ושוטפים.